אז מה נראה לך שאתה עושה? עוף מפה. מה עשית לנו? רואה, דבר, שפוך הכול. כן, תפתור את לי במכות. זה מה שאתה יודע לעשות הכי טוב, נכון? איפה החרציות האלה? מה עשית לנו? לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלי. טלפון אחד למיקי ואתה נכנס למעצר מיד. אתה מבין את זה, גנב? עכשיו אני שואל פעם אחרונה, מה עשית לנו? לא מזיז לי. וואלה. אתה לא מזיז לי, המטומטם. וואלה. היי, מה יש לכם? סליחה, אני מצטער, לא התכוונתי. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? מה עובר עליך? עובדת, כאילו את לא מכירה את חבר שלך. סתום את הפה, אף אחד לא דיבר איתך. די, עידו, תירגע. בצד שלו פתאום? מה, איזה צד? אני פשוט לא חושבת שזאת הדרך. וואלה, יש לך הצעה יותר טובה? מה אתה רוצה? קודם כל להחזיר את זה לחבר שלי. אני מצטערת, אני לא חושבת. לא אידיוט. המשחק שלכם של השוטר הטוב והשוטר הרע לא עובד עליי.